תודה מאיה. שלום לכולם, אני לורן, אני מהנדסת אפליקציה בסיסטמטיקס, והיום אני הולכת להראות לכם איך אתם יכולים לעבור למטלאב, מ-C או ל-C++ באמצעות כמה לחיצות כפתור. ב-2016 עברתי לתפקיד בניהול מוצר בצבא. כל יום הייתי עוברת ליד משרד שעל הקיר היה את התמונה הזאת. התמונה הזאת היא מפורסמת, אתם יכולים למצוא אותה באינטרנט. בהתחלה לא כל כך הבנתי מה הכוונה פה הייתה בתוך התמונה הזאת. ואז התחלתי לעבוד על פרויקטים, לעבוד עם המון אנשים, עם אנשים שונים, תפקידים שונים, והתחלתי להבין כמה הציור הזה בעצם נכון. אפשר להבין פה מכל אחד מהתמונות, מה כל אחד מבין כשאנחנו מנהלים פרויקט. אז פה למשל, בתמונה הזאת, הראשונה, בצד שמאל למעלה, אפשר לראות מה הלקוח בעצם מסביר, מה הדרישות שלו. ואפשר לראות בתמונה השנייה איך המנהל פרויקט מבין, ואיך המתכנתים כותבים את זה, ובעצם מה הוא היה באמת צריך בתמונה התחתונה בצד ימין. מה שאני הכי אוהבת זה כמובן התמונה למטה בצד שמאל, שלאף פעם לאין פרויקט אין דוקומנטציה, אין תיעוד למה שעשינו. אז למה אני מראה את זה? כי בעצם כשאני מדברת על MATLAB Coder, אני תמיד נזכרת בתמונה הזאת, וכמה לנהל פרויקט עם המון אנשים זה יכול להיות מסובך, והתקשורת בין אנשים ובין הצוותים לא יכול להיות תמיד כזה קל. אז מה אנחנו הולכים לראות היום? הדבר הראשון, שאנחנו נדבר קצת על האופציות שלנו לצאת מהסביבה של MATLAB. ומכל האופציות, למה אנחנו נרצה לעבור ממטלאב ל-C, ומה האתגרים שלנו בדרך. כמובן, ה-workflow הזה נעשה בכמה שלבים, שלושה שלבים בדיוק, ואני הולכת להראות לכם איך אנחנו נעשה את זה. ובסוף אנחנו נדבר על מה קורה עם הקוד, אנחנו נסתכל, ננסה להבין איך אפשר לשפר אותו, מה אנחנו רואים, ואני אדבר קצת על בעיות נפוצות או דברים שאנשים גם פחות מכירים כשהם השתמשו בקוד. אז בואו נתחיל. בואו נסתכל קודם כל על פיתוח של, באופן כללי של פרויקטים. אפשר לעשות סוג של תיאור של הפלואו בצורה כזאת. תמיד יש את השלב הראשון שזה הדרישות, מה אנחנו רוצים לקבל, וברגע שיש לנו את המסמך הזה, אנחנו יכולים לעבור למו"פ, מחקר ופיתוח. אנחנו מייצרים בעצם את התכן, אנחנו בודקים אותו, מנסים להבין מה קרה בתוך התהליך הזה, חוזרים לתכן, בודקים וכו' וכו'. פה אנחנו נרצה לעבוד בסביבה גמישה ולקבל תוצאות כמה שיותר מהר. אז בדרך כלל אנחנו יכולים לעבוד במטלאב, הסביבה היא מאוד גמישה, אנחנו יכולים להגיע לתוצאות בצורה מאוד מהירה. ברגע שיש לנו מוצר או תוצאות או דיזיין שאנחנו רוצים, שאנחנו מסיימים, אנחנו רוצים להטמיע את זה במערכות שונות. אז זה יכול להיות לרוץ על דסקטופ שונה, למשל אני לוקחת את האלגוריתם שלי מהמחשב שלי, מריצה אצל לקוחות, או אני יכולה לעשות אינטגרציה עם מוצר קיים, ובעצם אני בשלב הזה, אני צריכה שזה ירוץ כמה שיותר מהר, ואני אעבור לסביבה אחרת, אז זה יכול להיות ב-C, ב-C++. בכל שלב שאני נמצאת, אני בעצם בודקת את עצמי מול השלב הקודם, אז למשל, אם אני מטמיע משהו בפרודקשן, במבצעי, בפלטפורמה אחרת, אני בודקת אם זה מה שהתכוונתי כשעשיתי את הפיתוח. ובפיתוח אני בודקת אם אני עומדת בדרישות, אוקיי? היום אני הולכת לדבר ספציפית רק בפלטפורמות של C, C++, גם על דסקטופ וגם במערכות אמבדד, אבל אתם יכולים גם לעבוד למשל ורילוג, HDL וכולי, וזה אני לא אתייחס היום. אז מה האופציות שלנו כשאנחנו עובדים במטלאב? האופציה הראשונה, אני יכולה לקחת את האלגוריתם שלי, האלגוריתם השלם, לארוז את זה באיזה פאקג' של אקזה או אפליקציה סטנדלון, או ליצור מזה DLL של C, C++, Java, .NET או Python באמצעות המטלאב קומפיילר.
מה שירוץ בעצם מאחורי המטלאב קומפיילר, או מאחורי האפליקציה האקזה שלי, זה יהיה המטלאב רנטיים. מטלאב רנטיים זה מנוע של מטלאב, חינמי, שאני צריכה שהוא יהיה מותקן על המחשב, ובעצם מה שפיתחתי במטלאב זה מה שאני אקבל בתוך האקזה שלי. האמרה היא מאוד מאוד פשוטה, יש לחיצת כפתור אחד, אנחנו אורזים את האלגוריתם שלנו, ואנחנו מתקינים את המטלאב רנטיים במחשב אחר. האופציה השנייה זה לקחת את השורות קוד שלי, את האלגוריתם שלי, ולהפוך אותו, לתרגם אותו בעצם ל-C, לקבצי C, לקבצי H, ובעצם לרוץ בפלטפורמה אחרת, מנותק לגמרי ממטלאב. ב-GPU קודר אנחנו גם מייצרים בנוסף לזה קבצי קודה, זאת אומרת חלק מהאלגוריתם שלנו תערוץ ב-GPU, וב-Embedded קודר אנחנו בעצם יכולים לעשות, זה מוסיף יכולות על מטלאב קודר, שמתרגט מערכות אמבדד, חומרות נתמכות, בצורה מסוימת. אנחנו גם נדבר על זה היום. אז היום אנחנו נדבר רק על החלק הימני, על המטלאב קודר ואיך אנחנו מייצחים מזה C, אבל אם אתם מעוניינים גם לשמוע על המטלאב קומפיילר ועל הפתחונות שלנו בעולם הזה, עשינו וובינר ואתם יכולים למצוא את הוידאו בערוץ יוטיוב שלנו. אז למה לבחור את הפתרון הזה של לעבור ממטלאב ל-C? האופציה הראשונה, הסיבה הראשונה, זה בעצם לקחת את הקוד C שלנו ולהטמיע באיזה CPU אחר, לא דסקטופ, יכול להיות מערכת אמבדד או חומרה אחרת, להעביר את זה לצוות פיתוח, צוות תוכנה אצלנו, ושיטמיע את זה אצלנו בתוך המוצר. הבא זה אם יש לי כבר מוצר קיים שהוא כתוב ב-C או ב-C++, ואני רוצה לעשות אינטגרציה עם מה שפיתחתי במטלאב. במקרה כזה אני ארצה לפתח את ספרייה, נקודה lib או נקודה dll, ולעשות אינטגרציה עם המוצר הקיים. השלב הבא זה גם, או הסיבה הבאה זה יכול להיות גם ליצור אקזה, זאת אומרת, אפליקציה סטנדלון, שאני אקח את האלגוריתם מטלאב שפיתחתי בדסקטופ שלי, ואני אעביר את זה לדסקטופ אחר, ואני ארוץ את זה בצורה עצמאית. ואנחנו גם נדבר קצת על קבצי מקס. קבצי מקס זה שפת C, קוד C, שאני יכולה לייצר ממטלאב קודר, לעטוף את זה בקובץ מקס, שזה בעצם קובץ שמאפשר לי לרוץ בתוך מטלאב. אז בעצם מתוך מטלאב אני יכולה להריץ קוד C ברגע שהוא עטוף בקובץ מקס. אז זה נחמד, אבל זה לא כזה פשוט. מה האתגרים בדרך? בדרך כלל יש לנו את האלגוריתם במטלאב, ואנחנו צריכים לתרגם אותו ב-C או C++. זה בדרך כלל אנשים שונים, וזה יכול להביא כל מיני בעיות. דבר הראשון שאנחנו צריכים לתרגם את זה, וזה לא כזה פשוט, מטלאב היא שפה גמישה, דינמית, שאפשר לעשות כל מיני דברים, ב-C הצורה הכתיבה היא מאוד שונה, ולכן התקשורת בין שני הצוותים לא תמיד ברורה ופשוטה. הדבר השני, שברגע שאני מתחילה לפתח תכולה נוספת בקוד המטלאב שלי, זאת אומרת, אני עושה אימפלמנטציה של שינוי, מוסיפה עוד כל מיני דברים, אז אני צריכה גם זה לתרגם את זה ל-C. והאיטרציה הזאת יכולה לקחת כמה זמן. והדבר השלישי, שכמובן קשה מאוד להבין באיזה גרסות אנחנו, זה כל הבעיה של התיעוד שדיברתי מקודם, מה עשיתי במטלאב, מה עשיתי ב-C, איפה עשיתי את השינויים, והאם זה נכון. כל התהליך הזה, בגלל שזה נעשה בצורה ידנית, יכול להביא להמון בעיות בכתיבת הקוד, ובכלל כל השלב מלעבור מסביבת פיתוח לסביבת C, יכול לקחת המון זמן, ואנחנו יכולים להגיע בסוף לתוצאות או לפרויקט מסוים רק אחרי כמה חודשים של עבודה. אז כמובן שהפתרון זה להשתמש במטלאב קודר, ובאמצעות המטלאב קודר אנחנו יכולים ליצור באופן אוטומטי קוד C. מה שמאפשר לי לעשות זה קודם כל לתרזק רק סביבה אחת, זאת אומרת כל דבר שאני אעשה במטלאב אני אקבל את זה ב-C, ולכן אני עובד רק בסביבה אחת, ברגע שאני מוסיפה שינוי, מטמיעה איזו תכולה, אז אני יכולה עכשיו אחרי זה לייצר מזה קוד C.
האיטרציות האלה הן מאוד פשוטות, אתם תראו את זה ותתחשמו בזה בתוך הוובינר, אבל עם כמה לחיצות כפתור אתם יכולים לשנות את הקוד, לקבל קוד שיא חדש. אתם צריכים לבדוק רק סביבה אחת, שזה אומר, אם יש לי איזה בג, האם זה במטלאב, האם זה ב-C, זה כבר לא קיים השאלה הזאת. זאת אומרת, זה סביבה אחת, ולכן כל בעיה שנמצאת, היא תמצאת בסביבה הזאת. וכמובן שברגע שאנחנו יצרנו את האלגוריתם, אנחנו אחרי זה שואלים את עצמנו שאלות אולי קצת יותר חשובות, כמו איך אני יכולה לעשות אופטימיזציה לקוד שלי, איך אני יכולה לחשוב על תכולות נוספות. בעצם אני מסתכלת על הקוד שלי יותר ב-high level ולא מתעסקת בלכתוב קוד או פונקציות מסוימות. אז השאלה עם כל ה... זה נשמע כמו חלום, האם זה באמת עובד? אז יש המון חברות שכבר משתמשים בקודר, במטלאב קודר, בכלי הזה, כחלק מה-workflow שלהם, אם זה בתחום הרפואי, או אם זה בתחום האוטומוטיב, בתחום הלוגיסטיקה. המטלאב קודר מאפשר להגיע למרקט, לטיים טו מרקט, לקצר את הטיים טו מרקט בעצם של המוצר. גם אצלנו, בחברות שלנו, בתעשיות ביטחוניות, בתעשיות רפואיות, אנחנו יכולים למצוא בעצם את המטלאב קודר. אני רוצה לדבר ספציפית על חברה אחת, שבלינק הזה, אם אתם לוחצים פה על התמונה, בתוך המצגת שאתם הורדתם, אתם יכולים להגיע בעצם לסרט יוטיוב שלהם. הוא בעצם מסביר שהמוצר שלהם הוא מוצר רפואי, שבעצם הוא מורכב מסנסור ששמים מתחת למזרן, מזהים בעצם את הוויברציה של החולה, ומשם עושים ניתוח עיבודות, ומקבלים את המדדים הפיזיולוגיים, כמו דופק, נשימה ולחץ דם וכו'. בעצם הדבר הזה מאפשר, זה מאפשר לראות הידרדרות של החולים בצורה מוקדמת ולהתחיל על הידרדרות. במטלאב שלהם, בקוד של האלגוריתם שלהם, הם הגיעו מרעיון למוצר תוך 4 חודשים, וברגע שהם החליטו להטמיע על זה במערכת אמבדד, לרוץ על איזה סנסור מסוים, לקח עוד כמה חודשים כדי להתאים את הקוד, ופשוט להגיע למוצר קיים. המערכת הזאת קיימת, והיא נמצאת בשיבה, ובכלל בזמן הקורונה זה יכול להיות שימושי להבין מבחוץ ולא להיכנס לחדר כדי להבין מה המצב החולה. אז אני הולכת להראות לכם דמו קטן, מאוד מאוד פשוט, שאנחנו נראה בעצם, אני אציג לכם את האפליקציה שלנו למטלאב קודר. אז מה יהיה הקוד? אני פותחת שנייה את מטלאב. זה פונקציה שמקבלת שני אינפוטים, A ו-B, ובעצם האוטפוט שלו זה המכפלה של A ו-B. קוד מאוד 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 פשוט. אבל לפני שאנחנו נתחיל לעשות את זה, אני רוצה לשאול אתכם איזה שאלה. השאלה זה, איך הייתם עושים את זה לכם בתוך האלגוריתם שלכם? הייתם מתמיעים את זה עם for loops, עם for loop אחד, עם פשוט return A כפול B, או כל אחד מהשיטות גם יכול להיות מתאימות. אני מחכה שאתם תענו שנייה, ואני אפרסם את התוצאות ברגע שנקבל תשובה. אני רואה שכרגע אנחנו מקבלים חצי מהתשובות. אני מחכה עוד טיפה. כרגע אנחנו על 65%. אם אתם לא יודעים, פשוט תנחשו, תנסו לנחש. אנונימי לחלוטין, אגב. אתם לא צריכים להתבייש. אוקיי, בוא נעצור את זה כאן. אני אראה לכם מה התשובות. אנחנו בעצם יכולים לראות שרוב האנשים ענו ל-return A כפול B, וחלק אמרו 19 על ה-nested for loops.
למה התשובות הן כאלה שונות? זאת אומרת, למה התשובות הן כאלה שונות? אז הדבר הראשון, שכשאנחנו לוקחים את בעצם את הקוד שלנו A כפול B, במטלאב זה יעבוד, אין בעיה אם B ו-C הם שניהם סקלרים, אנחנו בעצם נקבל סקלר. אם אנחנו נכניס עכשיו B ו-C עם שתיהם מטריצות, אז אנחנו נקבל A כמטריצה. ב-C זה לא עובד אותו דבר, אנחנו צריכים להציר על מה אנחנו מתכוונים כשאנחנו עושים את הדבר הזה. אז זה יכול להיות element by element, כאילו של הכפול הזה, זה יכול להיות dot product, זה יכול להיות שתי מטריצות, ובכלל לא דיברנו על זה אם זה integer או אם זה משתנים לוגיים, או זה יכול להיות משתנים קומפלקסיים. ולכן פה כשאנחנו נרצה לייצר את הקוד, אנחנו צריכים לחשוב איך אנחנו עושים את זה. האם אנחנו רוצים בעצם להכניס שני סקלרים ולקבל איזה return b כפול c, או האם אנחנו רוצים בעצם לעשות הכפלה של מטריצות, ואז כדי לעשות הכפלה של מטריצות, אנחנו ב-c צריכים להטמיע את זה ב-for loops. אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. אני אפתח את ה-MATLAB קודר. במטלאב יש הרבה, לכל טולבוקס או לכל כלי, המטרה בסוף זה להתעסק אך ורק במה שחשוב, זאת אומרת, לדיזיין של האלגוריתם שלכם, ולא עכשיו להתחיל לחשוב איפה הפונקציות נמצאות, מה אני צריכה להשתמש ודברים כאלה, ובשביל זה אנחנו משתמשים באפליקציות האלה. אז האפליקציות מאפשרות לעשות כל מיני פעולות בצורה אינטראקטיבית. אני כרגע אכניס את הפונקציה שלי של ה-MyCode שעושה את ההכפלה של A כפול B. בשלב הזה אני צריכה להכניס איזה סקריפט שעושה קריאה לפונקציה, להגדיר בעצם את האינפוטים שלי. אני יכולה להגדיר את זה בצורה ידנית, אבל אם אני עושה קריאה לפונקציה בצורה מסוימת, אז אני יכולה לעשות auto-define ובעצם להגדיר A ו-B בצורה אוטומטית. ברגע שהגדרתי את זה, אני עוברת הלאה. פה יש איזה שלב של בדיקה עבור runtime. אני כרגע אדלג על השלב הזה, כי זה קוד מאוד פשוט, אנחנו לא חייבים לעשות את זה. ואז בשלב הזה אני יכולה לייצר מזה קוד C. אני בוחרת אם אני רוצה source code, זאת אומרת קבצי C, קבצי H, או אם אני רוצה איזה ספרייה, או אם אני רוצה איזה exe, או max file. אז אנחנו בוחרים את C, אנחנו בוחרים אם אנחנו רוצים את זה ב-C או C++, ואנחנו לוחצים על generate. פה המטלאב קודר מייצר בעצם את הקבצי C וקבצי H, ואנחנו נראה אותם בצד ימין. כאן אנחנו מקבלים את ה-MyCode.C, שזה בעצם את הפונקציה שלנו, ואפשר לראות שבאמת קיבלנו את ה-return של A כפול B. בואו נחזור אחורה עכשיו. בואו נגיד שלא רצינו את ה-A כפול B, אנחנו התכוונו להכפלה של שתי מטריצות. אנחנו עכשיו ניקח את הקריאה לפונקציה ש-A ו-B זה בעצם שתי מטריצות של 2 על 2. אפשר לראות שבאוטו-דיפיין הקודר מזהה שזה בעצם עכשיו 2 על 2. אני עוברת את השלב הזה. אני עושה שוב generate. הקודר עכשיו בונה שוב, מייצר שוב את הקוד, ואחרי כמה שניות אני מקבל את ה-MyCode.C שהוא נראה לגמרי שונה. בגלל שעכשיו אנחנו על העובדים עם שני מטריצות, אוקיי? אז מה שהתכוונתי לעשות, להעביר פה עם הדמו, זה שבעצם אתם צריכים לדעת מה אתם רוצים לקבל מהקודר, וכל מה שתעשו בתוך מטלאב, אתם צריכים לעזור לקודר להבין מה אתם מצפים לקבל. אז פה זו הייתה דוגמה מאוד פשוטה, איך לעשות מייצור קוד עם האפליקציה האינטראקטיבית. בדרך כלל אנחנו עובדים עם אלגוריתם הרבה יותר מסובך. לא רק A כפול B, אבל משתמשים בפונקציות, עושים עיבודות, עושים כל מיני דברים. ופה יש שלושה שלבים שצריך לעבור כדי להגיע לייצור קוד. אז השלב הראשון זה להכין את הקוד שלנו להמרה. בסדר?
אז מה הכוונה? קודם כל, מה שדיברנו מקודם, זאת אומרת, להבין מה אנחנו רוצים לעשות ולעזור לקודר להגדיר את זה בצורה נכונה. ויכול להיות גם שיש פונקציות שאני עושה שימוש, פונקציות של MATLAB, שהן לא נתמכות לייצור קוד. ולכן אני צריכה לבדוק האם זה נתמך או לא נתמך. בשלב השני אני צריכה לבדוק, ברגע שאני מייצרת את הקוד או את הקובץ Max, אני בודקת אם יש לי איזה בעיית runtime, כאילו אם בשלב הראשון אני בעצם בדקתי בצורה סטטית את הקוד שלי, בשלב השני אני בודקת בצורה דינמית, אני מריצה אותו ומנסה להבין אם יש לי איזה בעיית runtime. וברגע שהקוד שלי עובד, אני יכולה לייצר מזה קוד C. אם זה קוד C, source code, או אם זה DLL, או אם זה exe. אז בואו נראה מה אנחנו, איך הדבר הנכון לעשות בכל אחד מהשלבים. בשלב הראשון של הפריפר, יש לנו פונקציה, coder.screener, שאני יכולה להשתמש עם קריאה לפונקציה שלי, ובעצם אני אקבל איזה דוח. אני אקבל ציון בין 1 ל-5. 1 זה כשאני צריכה לשכתב לגמרי את הקוד שלי. זאת אומרת, הקוד שלי לא מותאם בכלל לייצור קוד. ו-5 זה כשהקוד שלי מוכן. הפונקציות נתמכות, הסינטקס נכון. אם אני אקבל 3 או 4, אני גם יכולה לראות את המקום או את הפונקציות שלו נתמכות, ומה אני צריכה לשנות. ואם יש לי כמה פונקציות, אני גם מסתכלת על איזה פונקציות אני צריכה לעבוד. אז אני אקח איזה אלגוריתם קצת יותר מסובך, ואנחנו נראה איך אנחנו נעשה את זה. אז אני שוב חוזרת למטלאב. אני סוגרת את מה שעשיתי מקודם. בואו נראה איך נראות הפונקציות. אז זאת פונקציה NRT, שמקבלת אינפוטים מסוימים. הפונקציה עושה קריאה לפונקציה נוספת של ה-Newton Search אלגוריתם. ה-Newton Search אלגוריתם הוא בעצם אלגוריתם שמזהה את מחפש את השורש של מספרים. למשל, אם אני כותבת NRT של 250, שורש 4, אני מקבלת 4. אז הפונקציה הזאת עושה את זה באמצעות while, ועושה את כל מיני איטרציות, יש לי גם פונקציה לוקלית פה, ואנחנו נראה איך אנחנו מכינים את הקוד. אז הדבר הראשון, אפשר לראות פה בצד ימין, יש לי בקודר אנלייזר צבע כתום. צבע כתום אומר שיש לי warning, הקוד ירוץ, אבל יש לי משהו שכדאי לדעת. פה למשל אפשר לראות שהקומנט, כאילו ההערה, אומר לי שיש איזה משתנה H, שהוא כנראה משתנה כל פעם בתוך הלולה הזאת, וכדאי לי לעשות ריאלוקציה. אני יכולה להחליט להתעלם מזה כרגע. ומה שאני מוסיפה פה, זה הפרגמה קודג'ן, בתוך הפונקציה, ואפשר לראות עכשיו שהצבע הוא כבר לא כתום, הצבע כבר אדום. אז מה קודר אנלייזר אומר לנו? שיש לנו H באמת, שאני עושה שימוש, וזה לא מתאים לייצור קוד, כי בעצם הקודר לא יודע להגדיר את H. אוקיי? אפשר לראות שבתוך ה-while פה, אני עושה השמה, ואני משתמשת פה ב-H, אבל בעצם לא הגדרתי אותו, האם זה וקטור, האם זה מטריצה. אז כדי לעשות את זה, אני יכולה בעצם להגדיר את H, כווקטור, למשל, של 1 על 50, אני יודעת שלמשל זה לא יעבור את ה-50, אז פשוט אני מגדירה אותו. וברגע שאנחנו מגיעים לשלב הזה, אני רואה את הירוק פה, וזה אומר שאני יכולה להתחיל לייצר קוד. אני יכולה גם לעשות קליק ימני, צ'ק קוד רדינס, ולקבל את הפונקציה 5, ציון 5, ולעבור לייצור קוד. אז עברנו את השלב הראשון, אבל יש הרבה שאלות, הרבה אנשים שואלים, אבל כמה זה נדיר לקבל 1, כמה זה נדיר לקבל 5. אז אני יכולה להראות שבשנים, בלאורך השנים, יש פונקציות שיותר ויותר פונקציות נתמכות לייצור קוד, פונקציות MATLAB, מכל הטולבוקסים. זאת
זאת אומרת, מכל אחד מהטולבוקסים. כיום ב-20A יש יותר מ-2,500 פונקציות שנתמכות. עדיין, בכל זאת, מה קורה לכם, מה אתם יכולים לעשות אם יש פונקציה שלא נתמכת? יש שלושה אפשרויות. הדבר הראשון, שאפשר לכתוב את הקוד בצורה קצת שונה. להשתמש או בפונקציות שהן עושות משהו דומה, אבל בצורה שונה. לעשות שינוי של אימפלמנטציה באמצעות פונקציות אחרות שהן כן נתמכות ליצור קוד, או לשכתב את זה בצורה אחרת. אתם יכולים למצוא למשל כל מיני דוגמאות של פונקציות כאלה, כאילו רעיונות של איך לשנות את הפונקציות מסוימות באתר של MathWorks, או מי שנמצא בהחזקה, אתם יכולים לפתוח אחרי שירות קריאה ונשמח לעזור לכם למצוא פתרונות. הדבר השני זה אם יש לי פונקציה שאני לא יכולה לשתתם, למשל plot. הפונקציה הזאת היא בעצם פונקציה שגם עושה ויזואליזציה ולא נתמכת לקוד C. זאת אומרת, זה לא משהו שאנחנו יכולים לכתוב ב-C. אז מה אנחנו יכולים לעשות? להשתמש בקודר.extrinsic, ובעצם כל פעם שאני אעשה קריאה לפונקציה של הפלוט הזה, אני אריץ את זה במטלאב אנג'ין. זאת אומרת, אני אריץ את זה בתוך מטלאב. זה משהו שאפשר לעשות הרבה רק במקס, כמובן. זאת אומרת, כל השאר של הקוד יהיה כתוב ב-C, אבל הפונקציית פלוט, אנחנו לא כותבים את זה ב-C, אבל מריצים את זה בתוך מטלאב. האפשרות השלישית זה אם כבר יש לכם יישום של פונקציה מסוימת שהיא כתובה ב-C אצלכם על המחשב, וזה יכול להיות גם במקרה שלא רק שיש פונקציה שלא נתמכת, אבל גם אתם רוצים לעשות אינטגרציה עם קוד קיים. נגיד שכבר השתמשתם, כבר מימשתם פונקציה מסוימת ואתם רוצים לעשות שימוש בה, אתם יכולים להשתמש בקודר.cval, כדי בעצם לעשות אינטגרציה עם קוד C קיים. אז יש לי פה למשל פונקציה, colfu, ואני עושה y ששווה קודר נקודה C, אבל של fu, שהיא פונקציה, ואני מכניסה את האינפוטים, למשל 10 ו-20. ברגע שאני אעשה משהו כזה, אני אתחיל להריץ את הקודר, מייצר מזה קוד, ועל כל פונקציה fu, אני עושה שימוש בקבצי C שיש לי על המחשב, ולא אני לא מתחילה לייצר מזה קוד C. אם שמת לב, גם אם השתמשתי בקודר נקודה target matlab, מה זה אומר? קודר נקודה C אבל זה פקודה שעובדת אך ורק עבור המטלאב קודר. זאת אומרת, אם אני אנסה לעשות run, אני לא אוכל לעשות את זה במטלאב. ולכן, אני משתמשת בקודר נקודה target, כשאני מגדירה אני נמצאת בסביב מטלאב, אני אריץ את הקוד הזה, אבל כשאני אהיה בסביבה אחרת, למשל במטלאב קודר ב-C, אני בעצם עושה קריאה לקודר נקודה C אבל, וקריאה לפונקציה. אני רק רוצה להראות דוגמה מאוד, מאוד קטן. הקוד הזה הוא בעצם עושה סימולציה של סימולציה של bouncing balls, שזה כדורים שהם קופצים. אפשר לראות את האיטרציות פה. וזה משהו ממש נחמד לעשות את זה ב-C, ב-C במטלאב, אבל אי אפשר לעשות את הדבר הזה ב-C. אפשר לראות שזה גם לוקח טיפה זמן לרוץ, עד שהכדורים מתייצבים, ואנחנו מקבלים את הקוד הזה. עכשיו, הנה אנחנו מסתכלים על הפונקציה, אפשר לראות שה-fprintf, אני הגדרתי את זה כקודר נקודה extrinsic, וברגע שאני עושה שימוש ב-fprintf רגיל בתוך האפליקציה שלי. פשוט ברגע שאריץ את זה ב-Max, אז אני אוכל בעצם להריץ את כל ה-fprintf ולהדפיס את זה עדיין ב-MATLAB. אוקיי? אז שימוש מאוד פשוט ושימוש מאוד נוח של כל מיני דברים של ויזואליזציה, אם אתם רוצים להישאר בתוך אוקיי, אז פה אנחנו עברנו את השלב של ההכנה של הקוד, השתמשנו בקודג'ן, קיבלנו 5, שכתבנו, השתמשנו בקודר נקודה extrinsic. עכשיו אני רוצה לבדוק אם הקוד שיצרתי הוא תקין. בשלב הזה אני יכולה לעשות check for issues, ולבדוק בעצם, בשלב הזה המטלאב קודר מייצר את הקוד מקס,
מריץ אותו ובודק אם הוא תקין. אם אני לוחצת פה על ה-View Matlab ב-Line Counts, אני מקבלת גם איזה דוח שאני רואה בדיוק איזה שורות הם, עשיתי להם קריאה, השתמשתי ובדקתי אותם. חלק מהם לא בדקתי כי הם היו חלק מתנאים מסוימים, ולכן זה נותן לי קצת איזה הבנה מה עובד ומה לא עובד. אז בואו נעבור למטלאב. אז אני הייתי בפונקציית של ה-NRT, אני כבר הרצתי את זה, אז אנחנו רואים כבר את הירוק, אבל אני בכל זאת אעשה check for issues, אנחנו בשלב הזה מייצרים את הקוד, בונים max, מריצים אותו, ואז מקבלים את הכל ירוק, זה אומר שאני יכולה לעבור לשלב הבא של הייצור קוד, source code, אבל אם אני מסתכלת על זה, אפשר לראות מה בעצם אני מריצה ומה אני לא מריצה. Okay, מה בדקתי ומה לא. ברגע שאני עוברת את השלב הזה, אני יכולה לייצר מזה קוד, אז אני בוחרת עכשיו source code, MATLAB OS Computer, לעשות generate, ואני רואה את עכשיו את הקבצים האלה. פה אפשר לראות שבעצם אנחנו קיבלנו רק קובץ אחד של nrt.c, שזה אומר איפה ה-Newton search אלגוריתם. אז באופן אוטומטי, המטלאב קודר עושה אופטימיזציה ומנסה לאחד או לצמצם את כמות הקבצים שאנחנו מקבלים, אבל לא תמיד נכון לעשות את זה. יכול להיות שאנחנו רוצים קצת לעקוב אחרי מה שהקודר עושה, או יכול להיות שאנחנו רוצים בעצם לראות את שתי הפונקציות האלה בנפרד, בקובץ נפרד. אז אני יכולה להגיד בתוך הפונקציה של ה-Newton search אלגוריתם, קודר נקודה inline, מכניסה never, אני חוזרת לקודר שלי, אני עושה generate שוב, אני לא הכנסתי שוב, כאילו הקודר כבר יודע שעל הקבצים האלה אני עושה שימוש, פשוט עכשיו אפשר לראות, זה לא זה, אפשר לראות שיש לי את ה-NRT.C, אבל יש לי גם את ה-Newton search אלגוריתם.C. אז פה יכולתי לשלוט על בעצם איך הקודר יצר את הקבצים ואת הפונקציות, לחלק אותם לכל אחד מקובץ אחר, ובעצם לייצר מזה קוד. אז בדקנו את הקוד, ואחרי זה עברנו לשלב של הייצור קוד, ובחרנו source code, ואפשר לראות שקיבלנו את הנקודה C, נקודה H, מה שהיינו צריכים לקבל. אז לא הסתכלנו בכלל על איך הקוד שלי נוצר. אז מה קורה עם ביצועים? זאת אומרת, האם הקוד שלי טוב? האם הוא ירוץ מספיק מהר? איך אפשר לאפטם אותו? אז היום, עכשיו אני הולכת לדבר קצת על איך אפשר, כל מיני טיפים כאלה שאנשים אולי פחות מכירים, דברים שיכולים להאיץ את הביצועים, שיקולים, בעיות נפוצות וכו'. אתם יכולים גם לשתף את הבעיות שלכם בתוך הצ'אט, ואנחנו נדבר על זה בהמשך. אז קודם כל, הדבר הראשון שהוא נראה קצת טריוויאלי, אבל בכל זאת רציתי לחדד, אם אתם עושים שימוש בקומפיילר של ה-MinGW, שזה הקומפיילר החינמי של MATLAB, אז אתם יכולים ליצור מזה קוד, והוא יהיה בסדר, אבל עדיף ומומלץ להשתמש בקומפיילר אחר. יש פה, בקישור הזה, רשימה של קומפיילרים שנתמכים, לפי גרסאות ולפי פלטפורמה, Windows, Linux ו-Mac, ואתם יכולים, עדיף לבחור למשל משהו כמו Visual Studio, והקוד שלכם ירוץ קצת יותר מהר. הדבר השני, כשאנחנו מייצרים קוד Max, כאילו פונקציית Max, אז הקוד הזה, הפונקציית הזאת, עוברת כל מיני בדיקות. אז למשל, בדיקה של הפונקציות extrinsic, בדיקות של ה-memory, בדיקות של הפלוטים וכו'. הבדיקות האלה הן לוקחות זמן,
אז יכול להיות שלא צריך, ברגע שיצרתי את הקוד, הרצתי, ראיתי שזה עובד ועשיתי את הבדיקות, אני פשוט יכולה ללכת לספיד, להוריד את הצ'קים האלה, זאת אומרת את הבדיקות, לייצר מזה שוב פעם את הקוד, והקוד שלי ירוץ יותר מהר. אני רק אראה מה אני מתכוונת בספיד. פה בשלב של הג'נרייט לא דיברנו בכלל על ה-more settings, ובתוך ה-more settings יש לי כל מיני אפשרויות של הייצור קוד. אחד הדברים זה למשל אם אני בוחרת ב-max, ב-more settings של הספיד אפשר לראות שכבר אני כבר עשיתי את ה... הורדתי את, ה, את הדברים האלה. כמובן שלא מומלץ לעשות את זה בפעם הראשונה שהם מייצר את הקוד, כי בכל זאת צריך לעשות את הבדיקות. אבל אם אתם בטוחים במה שאתם עושים והקוד שאתם מקבלים, אז אתם יכולים להוריד ובעצם לקבל את ה, קצת האצה בביצועים. הדבר השלישי, שבעצם המטלאב קודר באופן אוטומטי עושה שימוש ב-Dynamic Memory Allocation, במלוק. בעצם כשיש לכם משתנים עם גודל משתנה, אז אנחנו עושים שימוש ב-Dynamic Memory Allocation. אבל זה, הדבר הזה לוקח זמן, זאת אומרת, זה לא תמיד מומלץ, ואם אין לכם משתנים שעם גודל משתנה, אז אתם לא חייבים להשתמש בזה. אז בצורה דיפולטית, הדבר הזה הוא check, הוא on. אם אתם יכולים להוריד את זה, זה גם יעיץ לכם את הביצועים מבחינת הקוד. הדבר הרביעי, וזה קצת מתחבר לשאלה שנשאלה מלפני, אתם יכולים לייצר קוד C שגם יעשה עיבוד מקבילי. כל מה שאתם צריכים, אנחנו, המטלאב קודר עובד עם ה-OpenMP, וכל מה שאתם צריכים זה קומפיילר שתומך ב-OpenMP. ואז אתם משנים את הקוד שלכם, למשל לולאות 4 ללולאות par 4, משנים את המילה 4 לpar 4, ואז הקוד שלכם ירוץ בצורה מקבילית על כמה קוראים במכונה שלכם. אתם יכולים גם, זה יותר קשור לממורי, אתם יכולים לייצר קוד באמצעות single precision. כמו שאתם מכירים, במטלאב, המשתנה הדיפולטית זה בעצם דאבל, אבל זה לא תמיד נכון, לא תמיד היינו רוצים לקבל קוד שהוא כזה שמשתמש בדאבל, אולי סינגל פרסיז'ן מספיק לנו, ולכן במסך הראשון, כשאתם מכניסים את הפונקציה, פשוט בניומריק קונברג'ן, אתם יכולים להפוך את זה, להפוך את כל הדאבלים לסינגל בעצם. ועוד משהו שרציתי לציין, כי ראיתי את זה אצל הרבה לקוחות שעושים עבודה עם עיבוד תמונה, להשתמש ב-Raw Major Array Layout. מה אני מתכוונת? אם אנחנו מסתכלים על מטריצה כזאת, למשל תמונה עם הפיקסלים, אפשר לראות במטלאב באופן אוטומטי, אנחנו שומרים את הדאטה שלנו לפי עמודות, זאת אומרת, האיבר הראשון בזיכרון זה האיבר הזה, והאיבר השני בזיכרון זה האיבר השני, אוקיי? למשל, 1, 2, 3, כאילו זה העמודה הראשונה, ואז העמודה השנייה וכו' וכו'. אבל כשאנחנו עובדים עם פונקציות שמשתמשים ב-Raw Major Functions, זה אומר שאנחנו לא נקבל את התוצאות הצפויות. אנחנו נקבל משהו שהוא לא בסדר הנכון, ולכן אחד השיטות זה יכול כמובן לעשות טרנספוז של המטריצות האלה, או לעבוד לפי שיטת ה-Raw Major. אוקיי? אז איך אנחנו עושים את זה? בתוך ה-Settings אני הולכת ל-Memory, וב-Array Layout אני הופכת מכל ה-Major, שזה הדיפולט במטלאב, ל-Raw Major. ובעצם עכשיו אנחנו יודעים להתמודד עם הדברים האלה. הדברים האלה הם חשובים אם אתם עובדים עם דברים חיצוניים כמו OpenCV ודברים כאלה, ובתחום העיבוד תמונה, אז זה משהו שיכול לעזור לכם מאוד בייצור הקוד. אז אם אני מסכמת טיפה את מה שראינו, מה שהעליתי עד עכשיו, יש כל מיני אימפלמנטציות בקוד שלנו שישפיע על הייצור קוד דרך המטלאב קודר. אז האם הממורי, האם הספיד, אם אנחנו בוחרים את הדאטה טייפס והרי סייזינג. אז בכל אחד מהדברים האלה יש קישור,
אתם יכולים להיכנס ולראות באתר של מטווקס דוקומנטציה על כל מיני טיפים, המלצות. למשל, בכלל בדאטה טייפס, אז יש כל מיני best practices של איך אנחנו בוחרים משתנים. אוקיי? אז זה היו דברים כלליים, בעיות נפוצות, דברים שאנשים פחות מכירים. אבל יכול להיות שזה לא מספיק לנו, אם אנחנו, במיוחד אם אנחנו עובדים עם חומרה, שמאוד חשוב לנו ההתאמה לחומרה, האופטימיזציה לחומרה, ובמקרה כזה אנחנו נרצה לעבוד עם ה-Embedded Coder. כמו שהזכרתי מקודם, ה-Embedded Coder מוסיף יכולות על ה-MATLAB Coder, ומאפשר לי בעצם לעשות אופטימיזציה, שלב אחד באופטימיזציה שלי, בייצור הקוד, כשאנחנו מטרגטים חומרה מסוימת. אז ה-Embedded Coder מאפשר לי לשלוט עוד יותר על ספיד וממורי, ולעשות כל מיני דברים, על נראות של הקוד, להשתמש בספריות מותאמות לחומרה, ולעשות סיל ופיל, Software in the Loop ופרוססור in the Loop, על החומרה. ולקבל כל מיני דוחות נוספות על כל מיני מטריקות על הקוד שלי. יש לכם שם קישור עם כל היכולות של ה-Embedded Coder. אז רק בצורה מאוד מהירה, כי אני יודעת שגם זה לא חייב להיות מתאים לכולם, זאת אומרת זה לא מדבר לכולם. מה אני מתכוונת שאנחנו מדברים על ה-Embedded Coder? אז פה אני מקבלת את הדוח הזה, שהוא תמיד קפץ לי, כי שמתי באופן אוטומטי שהוא יקפוץ לי כשאני מייצר קוד. אפשר לראות פה ב-Reports Code Metrics. ברגע שאני לוחצת על כל מטריקס, אפשר לראות כל מיני מטריקות על האלגוריתם שלי, כמה שורות קוד נוצר מהקוד מטלאב שלי, וגם כמה memory הקוד שלי צורך. אז זה משהו שמאפשר לי להבין מה הצוואר בקבוק בעצם בייצור הקוד, בהרצה של הקוד C, לחזור לקוד מטלאב ולשפר אותו. אז זה יכול להיות מאוד אולי לעשות איזה מבט למעלה על הייצור קוד, אבל איך אני מוצאת בעצם את הצווארי בקבוק? אני יכולה ללחוץ כאן על Trace Code, וברגע שאני לוחצת על Trace Code, אני יכולה לראות פה דוח, שעל כל שורות קוד במטלאב, בצד שמאל אני מקבלת את ה-nrt.m, בצד ימין אני מקבלת מה קיבלתי ב-nrt.c. ואפשר להסתכל על איך הוא תרגם את זה, למצוא בעצם את להבין איך הקוד שלי נראה, וכולי וכולי. אחד הדברים שרציתי להראות לכם זה למשל השורה הזאת. שורה שהיא נראית פשוטה, כאילו שורה אחת במטלאב, איך היא יצאה בקוד C? היא יצאה בערך 20 שורות קוד. זה המון לשורת קוד אחד, זה לא כזה, כנראה שלא היינו עושים את זה בצורה כזאת. אז מה השורת קוד הזאת עושה? בואו נחזור לקוד של מטלאב. יש לי הרבה דברים שקפצו פה. אז אם אנחנו מסתכלים על השורה הזאת, אני עושה בעצם, אני מקבלת פה איזה וקטור לוגי, אני מוצאת את האינדקסים של הוקטור לוגי, ואז אני סוכמת את כל האינדקסים שלי. אז בעצם אני מקבלת מספר אחד, שזה הסכום של כל הדבר הזה. במקום להשתמש ב-Length וב-Find ובהשוואה לוגית, אני יכולה פשוט להשתמש ב-Sum של הוקטור לוגי הזה. אוקיי? אז אני משנה פשוט את השורת קוד בצורה כזאת, חוזרת לאלגוריתם שלי, עושה שוב Generate, התמדתי פה את השינוי שרציתי. פה אני הולכת ל-Trace Code, שוב מסתכלת על השורה, ואפשר לראות שצמצמתי עכשיו מ-20 שורות קוד לכמעט פחות מ-10. שזה משמעותי עבור שינוי אחד קטן, אני בעצם קיבלתי הרבה פחות קוד ב-C. אז מה שאני רוצה להגיד פה, ומה שחשוב שתבינו, כל דבר שאתם תעשו במטלאב, ישפיע על הייצור קוד שלכם, ישפיע על איך נראה הקוד C שלכם. ולכן העבודה הנכונה בתוך מטלאב, ואיך אתם כותבים קוד, הכל יקרה בצורה אוטומטית בקוד C, שיש יתרונות וגם צריך לשים לב על הדברים האלה, ולהבין בדיוק מה אתם עושים, או מה אתם מצפים, מה אתם מצפים לקבל.
אוקיי, אז אני רק רוצה לסכם בעצם כל מה שראינו עד עכשיו. הדבר הראשון שהוא מאוד חשוב לזכור, שבעצם עשינו את כל המעבר הזה ממטלאב לסי בצורה מאוד מהירה. אפשר לראות שבוובינר הקטן והקצר שלנו, כבר יצרתי כמה קבצי קוד C, עם קליק אחד עשיתי שינויים בתוך הקוד, יצרתי עוד פעם את הקבצי C וכולי וכולי. אז זאת אומרת, האיטרציות במטלאב C היא מאוד מאוד מהירה. הרבה שואלים האם הקוד C הוא בכלל אפשר להסתכל עליו, זאת אומרת, אם אני משתפת עם הדבלופר שלי, האם הם יבינו משהו? אז כן, אפשר לראות גם באמצעות הטרייס קוד שאנחנו רואים בדיוק איזה שורה תרגם אנחנו לקחנו בקובץ M ואיך תרגמנו את זה ב-C, ואיך נראים המשתנים, ואפשר לשלוט גם על הנראות של הקוד באמצעות קודר נקודה אינליין ועוד כל מיני דברים. למשל, אתם תקבלו בקוד C גם את הקומנס שאתם עושים במטלאב, ואתם תוכלו להבין בדיוק מה הכוונה וכו' וכו'. אתם יכולים בעצם, כשאתם בתוך מטלאב, אתם לא תקועים בתוך מטלאב, אתם יכולים לעשות אינטגרציה עם סביבות אחרות בצורה מאוד פשוטה, עם קוד מטלאב ב-C או ב-C++, ובעצם כל הזמן זה לחשוב איך אתם יכולים לעשות את זה יותר טוב, ולא איך אני צריכה להטמיע את השינויים, או איך אני מייצרת את המצירה על ה... משתנים, או איך אני מייצרת את הקוד C, את הקבצי C, קבצי H וכו' וכו'. זאת אומרת, הזמן הוא פחות על הדיבגים באם זה עובד, כי אם זה לא עובד, אז זה חייב להיות במטלאב, ואז אתם צריכים לחזור לזה, ולא לעשות את ההשוואה. ויותר להבין, אוקיי, אבל אם זה לא עובד מספיק טוב, איך אני יכולה לשפר או לעשות אופטימיזציה בקוד שלי. אז מה עושים עכשיו? מה אתם יכולים לעשות? קודם כל, שמתי לכם פה לינק של פורטל שאני מאוד אוהבת, ואני משתמשת בו הרבה, שנותן קישורים לכל מיני דברים. אחד הדברים זה למשל מדריכים לפי גרסת מטלאב שלכם, של איך להתחיל לעבוד איתו, איך להכין את הקוד, כל מיני טיפים, אם קיבלתם פונקציות לא נתמכות, גם כל מיני טיפים של איך להאיץ את הביצועים אחרי שיצרתם את הקוד. אז המון המון לינקים שיכולים להיות מאוד מעניינים. וכמובן שאני מזמינה אתכם לאתר שלנו, שם אתם יכולים להסתכל על סיפורי לקוחות נוספים שהשתמשו במטלאב קודר, להבין בעצם עוד כל מיני נושאים באמצעות הוובינרים, סדרת וובינרים שעשינו במהלך התקופה האחרונה, על המון נושאים, שזה גם יכול להיות במטלאב בסיסי, וגם בעיבודות, בדיפ לרנינג וכו'. ולפתוח קריאת שירות ולהסתכל על קורסים שאנחנו יכולים לעשות. אז אני מקווה שנהנתם ושלמדתם. עכשיו אני עוברת לשאלות ותשובות. אתם מוזמנים להוסיף שאלות לסקשן של ה-Q&A ואני תכף אענה. אוקיי, אז בואו נעבור על שאלות. שאלה ראשונה, אם אפשר ללינק לקבצים. זאת אומרת, הכוונה, אני מניחה לקוד. אם אתם יכולים לכתוב בלינק, בצ'אט, את האימייל שלכם, ואני אשלח בכיף את כל הקבצים, שתוכלו לנסות גם אצלכם. השאלה השנייה, איך מטפלים בארגומנט שהוא struct? אז אין בעיה להעביר את זה בסטרקט. אני לא יודעת אם הכוונה קודר, כאילו אם זה למשל להעביר סטרקט שהוא בדרך הקוד C קיים, אבל אפשר להעביר סטרקט דרך by reference. אני גם יכולה לשלוח כל מיני קישורים על הנושא הזה, אבל אין בעיה לעשות את זה. שאלה נוספת, האם הקוד C מקבל אותו ביצוע כמו מה שקורה במטלאב? קשה לענות על השאלה הזאת, אבל במקרים מסוימים אנחנו נראה גם האצת ביצועים. זאת אומרת, עבור לולאות 4 למשל, הקוד ירוץ יותר מהר ב-C מאשר במטלאב. עבור פונקציות מסוימות כמו FFT, FFT במטלאב משתמש במולטי-טרדינג, זאת אומרת, היא רצה כמה שהיא יכולה, כמה שיותר מהר, ואנחנו לא נראה בעצם
יותר מדי האצת ביצועים. אז מאוד תלוי במה שאנחנו עושים ומה שאנחנו רוצים לעשות. האם ניתן לשנות את השמות של המשתנים שלי מהקוד המומר? הכוונה שאם אני הגדרתי משתנה במטלאב, האם אני מקבלת את זה בקוד C? באופן כללי יש את הקודר נקודה cstructName כדי לשמור למשל על השמות של השדה של הסטרקט. ואני חושבת שבאופן כללי המשתנים הם, שמות של הנשמרים הם נשמרים, אבל אני יכולה לבדוק את זה ולהחזיר. האם הקודר יכול להשתמש ב-MKL, זאת אומרת הספרייה של אינטל? כן, התשובה היא כן. קסטום קוד, אני יכולה לעשות למשל שימוש בספריות של אינטל, אני יכולה להוסיף ספריות מסוימות ולהשתמש בכל מיני ספריות גם שהן פה ספציפית זה עבור הארם קורטקס M, אבל אני יכולה להשתמש, אני חושבת גם שאני, הקודר עושה שימוש ב-MKLA באופן דפולטית, רק צריך לבדוק על מה, איזה ספרייה אנחנו מדברים. אוקיי, שאלות נוספות. האם ניתן לייצר קוד ש... AVX, אז זה בדיוק מה שהראיתי, כאילו ספריית AVX, אפשר אין בעיה לעשות קוד replacement ולהשתמש בספריות האלה. ובעצם מה שיקרה, למשל אם אני משתמשת ב... ספרייה מסוימת של החומרה, אז למשל אם בספרייה יש FFT, אז במקום לייצר קוד FFT, אז אני אשתמש בפונקציה הזאת בתוך הספרייה שעשיתי שימוש. מה ההבדל עם בין המטלאב קודר למטלאב קומפיילר? בעצם המטלאב קומפיילר הוא תומך בכל הפונקציות. אין פה המרה משפה לשפה אחרת, העברה ממטלאב לאקזה היא מאוד פשוטה, כי היא לא דורשת שום תרגום, אבל מה שירוץ מאחורי הקוד זה בעצם מנוע של מטלאב. זאת אומרת, בכל זאת אני צריכה להתקין את ה-MCR בתוך מחשב, אז אם אני רוצה לרוץ במחשב אחר, בדסקטופ, אקסל, אצל לקוחות, אז אני צריכה להתקין שם את ה-MCR, שזה מנוע חינמי, אבל, ואין בעיה להתקין, אבל פשוט צריך להיות מודע לזה, ולא תמיד זה מתאים. זאת אומרת, אולי לא רוצים להתעסק עם ההתקנות, וגם אולי לא רוצים, לא יכולים להתקין את ה-MCR, זאת אומרת, באמבדד כזה, ב-CPU'ים אחרים, כמו על רסברי פאי למשל. אז זה ההבדל העיקרי. אם אפשר לדבג Max עם MATLAB IDE, ואם אפשר לדבג C-Code, אז כמובן שיש, ה-C-Code הוא, זה C-Code שהוא source code, כן? אז פשוט לקחת, להריץ את זה, לקמפל את זה ב-Visual Studio, ולהתחיל ב-Debug כמו שאתם רוצים, כאילו אין בעיה לעשות את זה. אם אני מעבירה עכשיו למקס ואני מייצרת מקס, אני בעצם יכולה גם לעשות פרופיילינג על המקס, ואז להבין מה קורה מבחינת המקס, ולעשות סיל ופיל עם ה-embedded coder על חומרה מסוימת. יש כאן פה שאלה, האם אני יכולה לייצר קוד C עבור רשתות נוירונים, כאילו עבור deep learning אני מניחה? אז כן, אין בעיה לייצר קוד, יש ביצועים אפילו מאוד מאוד טובים, שהם יותר טובים אפילו מסביבות אחרות, כשאנחנו רוצים להריץ רשתות בעצם על CPU'ים, ואפשר לעשות שימוש ב, למשל MKL, ב-ARM, ואנחנו גם עושים שימוש ב... יכולים לעשות שימוש בספריות של... של TensorRT ודברים כאלה עבור ה-GPU קודר למשל, אם אנחנו רוצים לרוץ על GPU'ים.
שאלה אם אני יכולה להשתמש בקודר כדי לעבור, לקחת קוד MATLAB שהשתמשתי בגייד ולעבור בעצם ל-C. לא, אנחנו לא יכולים את זה, זה רק בגלל שב-C אי אפשר לעשות כל מיני ויזואליזציות, אז כל מיני דברים של אלמנטים גרפיים, זה לא משהו שאי אפשר ליישם את זה ב-C. האם אני יכולה לעשות אינטגרציה עם DLLים כשאני משתמשת בקודר? התשובה היא כן, כמו שעשינו עם הקודר נקודה סייבל. אנחנו גם יכולים להוסיף כל מיני דברים נוספים, כמו למשל libraries, directories, source files וכו' וכו'. מה מידת התמיכה בקלאסיס של MATLAB? אז עד עכשיו לא היה הרבה תמיכה, זאת אומרת, היה מאוד קשה לייצר קוד C או C++ עם MATLAB classes. בגרסאות האחרונות הכניסו יותר תמיכה עבור ה-MATLAB classes. כמובן, יש המון מגבלות ודברים מסוימים, אבל זה כבר קצת יותר נתמך. אם אני עוברת למשל גם אגב ל... C++, אני יכולה להשתמש ב-methods ולעשות, אם יש למשל קלאסים מסוימים, אני יכולה לעשות אינטגרציה עם ה-MATLAB קודר. שאלות נוספות לגבי יוניט טסטים על הקוד. אז כן, יש... יש ב-MATLAB מאז אפילו 13A Unit Testing Framework, זאת אומרת אתם יכולים לפתח טסטים ב-MATLAB ולהריץ פונקציית run test, ואתם מקבלים איזה דוח, כאילו הטסטים ירוצו לאורך כל הלילה למשל, ואתם תקבלו איזה דוח, איזה טסטים עברו ואיזה טסטים נכשלו. אז הפלטפורמה הזאת אתם יכולים להשתמש גם בעבור, כדי לבדוק את ה-MATLAB קודר. אז לפתח יוניט טסטים גם עבור הייצור קוד. איך אפשר להוסיף מעבד שכרגע לא נתמך? הדבר הראשון שאני הייתי ממליצה לעשות זה להגיד לנו, ואנחנו נעלה את זה למטוורקס, אולי כבר יש להם תכנון כדי לתמוך בחומרה הזאת, ואם לא, אז להוסיף את זה כבקשת enhancement. הדבר השני, הדבר היחיד שאני חושבת, כאילו שאפשר לעשות, אתם יכולים לבנות את הטול צ'יין שלכם, זאת אומרת, custom tool chain, יש לנו דוקומנטציה על הדבר הזה, וגם אתם יכולים בתוך ה-code replacement לעשות custom code replacement. זאת אומרת, בעצמכם לפתח את כל המעטפת הזאת שהיא כרגע לא קיימת, זה משהו שאולי ייקח טיפה זמן, אבל אפשרי. מה נדרש כדי לרוץ יוניט טסטים? MATLAB. MATLAB CC זה הדבר היחיד שצריך, זה לא חלק מאיזה טולבוקס או כלי נוסף, חלק מפלטפורמה בסיסית. אני יודע שיש פה, שהיית פה בקשה לפתוח ויז'ואל ודברים כאלה. זה נראה לי קצת מסובך עכשיו לפתוח את MATLAB ולהתחיל זה, אבל אני גם יכולה לשלוח לינקים, אנחנו גם יכולים לקבוע פגישה ולנסות להתעמק בכל מיני דברים כאלה. במיוחד פה אני רואה שאם יש בעיה, הערות, בעיה באינקלודים או דברים כאלה, זה באמת משהו שקרה, זה פשוט עניין של הגדרה ב-MATLAB. בויז'ואל סטודיו. אני הייתי ממליצה גם אם אתם בהחזקה על כל בעיה שאתם כאילו שיש לכם בויז'ואל סטודיו, לפתוח קריאת שירות, אנחנו חוזרים אליכם תוך שעה ולעזור לכם לעבור את הדברים האלה. אני רק גם מציין שאולי אנשים פחות מכירים, ברגע שאתם סיימתם את הייצור קוד, יש לכם את ה-next, ויש פאקג'.
הפאקג' הזה מייצר לכם זיפ פייל עם קבצים שאולי גם לא ראיתם בתוך הקודג'ן שלכם, כאילו בתוך התיקייה, כי הוא מוסיף גם כל מיני ספריות של המחשב, כאילו כל מיני RTW types, דברים כאלה, שאתם צריכים בוויז'ואל סטודיו, אבל שאין לכם בקודג'ן. אז זה משהו אולי שיכול לעזור. והדבר השני שרציתי להראות זה... אוקיי. אתם לא חייבים פעם הבאה שאתם רוצים לייצר מזה קוד C, לא חייבים לפתוח את האפליקציה, אתם יכולים להגדיר הכל באמצעות פונקציות. הפקודה לייצור פונקציה זה קודג'ן, מינוס קונפיג זה כל הקונפיגורציות, מינוס ארג זה כל האינפוטים שהגדרתי. אז אפשר לעשות את זה בידנית, מה שאני ממליצה בדרך כלל, בפעם הראשונה שאתם עושים משהו להשתמש בגוי, ככה אתם לא צריכים ללמוד את הפונקציות. ברגע שאתם מרוצים ומסיימים את העבודה, לייצר מזה קוד, לשמור את זה על המחשב, ובפעם הבאה לא לפתור את הגוי, פשוט להסתכל על הפונקציות, להריץ אותם ולייצר שוב את הקוד עם השינויים שאתם יכולים לעשות. אם יש שאלות נוספות, אני אשמח לענות גם בפרטי. וגם אנחנו, אתם יכולים לפתוח קריאת שירות כמו שאמרתי מקודם. ותודה רבה, ואני מקווה שנהנתם ולמדתם. ונתראה בוובינר הבא.